טוב, אז היום בר יציג רזנט, אבל אני מאמין שכולכם שמעתם על רזנט בזיהוי תמונה, וחלקכם משתמשים ברזנט גם לזיהוי רדאר. במקרה הזה זה מדובר ברזנט לזיהוי דובר, זה משהו שנכנס לאחרונה, וזה משתלב ביחד עם המודל האחר, בצורה כזאת שעושים פיוז'ן, כלומר בצורה כזאת שעושים להם שילוב של שני מודלים, של ה-TDNN, או ה-Factorized TDNN, או איזושהי ורסיה של TDNN, ועם הרזנט. אז בר, מה שהוא יעשה, הוא יציג גם את הרזנט היום, ביותר באוריינטציה של זיהוי דובר, וגם איך עושים שילוב בשתי מערכות, ספציפית לזיהוי דובר, אבל שוב פעם, הדברים הם... וזה אני אומר את זה באופן חד משמעי, אם זה עובד במקום אחד, אז לפחות חלק מהרעיונות יעבדו גם במקומות אחרים. אז כאילו מה שטוב זה שאפשר ללמוד כל מיני רעיונות מההרצאה של בר ולקחת את זה גם למקומות אחרים. אז בר, אני מעביר אליך את השרביט. אחלה, אז שלום לכולם, אני רואה שגם שאני עכשיו הצטרפה אלינו. מי שעדיין לא הספיק להכיר אותי, אז קוראים לי בר, אני מתעסק בזיהוי דובר. עכשיו מה שנעשה, נעבור הדרכה על הרזנט, נתחיל עם איזשהו רקע ומוטיבציה לכל הגישה הזאת. אחר כך נדבר יותר על הארכיטקטורה של הרזנט בכלליות, ובסוף נצלול יותר לעומק ל איזושהי תצורה ספציפית שנקראת רזנט 34, עם כמה ויזואליזציות שיעזרו לנו להבין את זה טוב יותר. בסוף אני אגע באיך אני משלב את הרזנט במשימת הזיהוי דובר, השילוב הוא לא טריוויאלי, אבל אני אספר לכם איך אני עושה את זה, ואולי תוכלו להפיק מזה דברים למשימות שלכם. אז נתחיל ברקע, כשמדברים על רשתות קונבולוציה, אז כל מי שמתחיל להתעסק בתחום הזה יודע ש-the deeper the better. כלומר, בסוף רשתות נוירונים צריכות, המטרה שלהם זה לגלות כל מיני פאטרנים, דפוסי התנהגות, ובסוף כמה שהרשת יש לה יותר משקולות, כך היא יכולה לזהות ברזולוציות יותר קטנות פאטרנים יותר מורכבים ומסובכים. אחת השיטות בעצם לייצר יותר פרמטרים לרשת זה להעמיק אותה, לעשות אותה שתהיה יותר דיפר. אני אגיד רגע משהו שהקטע הזה ש-the deeper the better זה משהו מאוד חדש יחסית. לפני 20 שנה כשאני התעסקתי במודלים של למידה, אז היה מושג אחר שהיה נקרא curse of dimensionality. ככל שיש לך מודל עם יותר פרמטרים, אתה צריך בצורה אקספוננציאלית יותר דוגמאות, ולכן תימנע מזה. כאילו, תנסה מודל עם כמה שפחות פרמטרים. זאת הייתה הגישה. אז דוגמה בזיהוי דובר ספציפית, עבדו נגיד עם HMM, Hidden Markov Model, שזה מודל יחסית די עם הרבה פרמטרים, ואז ירדו ל... GMM, גם של גישר מודל, וגם שם עשו רק דיאגונל, כלומר כל הקובריאנס היו דיאגונל, ואז בתקופה ההיא זה נתן את הביצועים הכי טובים. כלומר, הגישה הייתה, כן, בואו נצמצם את המודלים שלנו למשהו שהוא יחסית מצומצם, משהו שיחסית עם מעט פרמטרים, ולא נשתגע. היום הרשתות ניורונים, בגלל המבנה שלהם וכנראה גם תכונות נוספות שלא בטוח שאנחנו גם מבינים, אבל בפועל אנחנו רואים שה-Curse of Dimensionality לא עובד. כלומר, זה לא נכון הגישה הזאת שבוא נעבוד עם משהו קטן, אלא ההפך, בוא נעבוד עם משהו גדול. עכשיו, מבחינת הדאטה, כמובן שאתה גם צריך עם הרבה דאטה, ולפעמים צריך גם אוגמנטציה או דברים כאלה אם צריך, אבל זו גישה שהיא לא הייתה תמיד. זה גישה של שנים אחרונות. נכון, עוד משהו לגבי ה-the deeper the better, אז
א', אחת מהסיבות שאני חושב שזה לאחרונה באמת נהיה נפות, זה בגלל כוחות מחשוב הרבה יותר טובים שהיו לנו מפעם, שבעצם מאפשרים לנו לאמן רשתות כל כך גדולות בזמנים ריאליים. ועוד משהו, אנקדוטה לגבי מה שאמרת, שגם בסוף ככל שיותר דיפר ויש לנו יותר משקולות, אנחנו צריכים גם יותר דאטה כדי לאמן, ודוגמה יפה לזה זה מה שאנחנו מתעסקים בזיהוי דובר, ה-X וקטור, ה-TDNN, שזה בעצם רשת שהיא יחסית עמוקה, הרבה פרמטרים, והיא לא עבדה עד שבאמת הצליחו, עשו אוגמנטציות לדאטה והצליחו בעצם להביא הרבה הרבה טריין, דאטה טריין, וזה מה שנתן לה בעצם את הביצועים הטובים ואת הקפיצת מדרגה בכל התחום הזה של זיהוי דובר. אבל עם זאת, עם the deeper the better, בסוף הרבה מחקרים עשו ניסיונות, הרחיבו, העמיקו את הרשת יותר מדי, ואז ראו שבעצם יש להם דגרדציה בביצועים. ואחרי מחקרים גילו תופעה שנקראת vanishing gradient. מה זה vanishing gradient? בעצם בגלל שהרשת מאוד עמוקה, אז הגרדיאנט הוא מחושב הרי בשכבת הלוסט האחרונה, אז בעצם שהוא מנסה לחלחל לשכבות הראשונות יותר, הוא מצטמצם לקרוב לאפס אחרי מספר שלבים של ה-chain rule, והתוצאה זה שהמשקולות בעצם המתאימות לא מתעדכנות, ובעצם לא מתבצע תהליך למידה. אז בעצם נתקלו באיזשהו חסם מסוים, אי אפשר להעמיק את הרשת כמה שרוצים. ופה באה רזנט. בעצם המבנה, הארכיטקטורה של הרזנט, באה לפתור את בעיית חלחול הגרדיאנט, ככה שבעצם בעזרת skip connections, שהם אחד מהמאפיינים היותר בולטים של הרזנט, שאנחנו נסביר עליהם בהמשך, הגרדיאנט יכול לחלחל מהשכבות, נקרא לזה העמוקות ביותר, אל הרדודות, מבלי להצטמצם ולהיות מינורי עד כדי אפס. עוד משהו, אני אגיד עכשיו, אם מי שיש שאלות תוך כדי, בסוף כל שקופית, אם לא הבנתם, תשאלו חופשי, כי המצגת הזאת נבנית, אז חשוב להבין כל דבר לפני שקופצים לדבר הבא. עכשיו רגע, לפני שניגע בארכיטקטורה, אני אנסה עוד קצת להסביר את המוטיבציה שמאחורי הרזנט והסקיפ קונקשן. תדמיינו שתי רשתות, רשת אחת שלו ואחת דיפר, יותר עמוקה. בשתיהן השכבת ה-N Learn Neural Network היא זהה. בסוף רשת היא צריכה, היא בעצם היא פונקציה, היא ממפה את האינפוט, את הכניסה, לאיזשהו אוטפוט, יציאה. ואז אנשים באו חשבו ואמרו, אוקיי, אם the deeper the better, ואנחנו רוצים להגיע לאיזושהי פונקציית, איזשהו מיפוי ל-X, בואו נעמיק אותה עם עוד שכבות, שהן בעצם שכבות... אתה יכול לאפשר לבשר להיכנס? כן. רגע, ברשותך, אני אסגור גם את הוואטסאפ, כי הוא עושה לי... יפה. אוקיי, אז אמרנו שאמרו, אוקיי, in the deeper the better, יש לנו רשת שמבצעת איזשהו מיפוי שאנחנו צריכים, בואו נרחיב לה את הפרמטרים ונוסיף לה עוד שכבות נוספות, שבעצם המטרה שלהם יהיו להיות, לעשות את מיפוי הזהות, כלומר y שווה ל-fx, והשכבה הבאה תעשה gy שווה ל-y ו-my שווה ל-y, וככה יצא שהגדלנו את הרשת, אבל עדיין היא מבצעת את אותו פונקציית מיפוי שהרשת המצומצמת יותר עשתה, וככה נשפר את הביצועים. זה בהחלט, בהתחלה זה שיפר, עד שאמרנו, הגיע לשלב מסוים שבו התופעת ה-vanishing gradient התחילה לעבוד, ואז הביצועים ירדו, וחשבו איך אנחנו יכולים להתמודד עם הדבר הזה, ובעצם להקל על השכבות האלה, שבעצם המטרה שלנו, המטרה שלהם זה רק לבצע את טרנספורמציית הזהות.
אז חשבו והמציאו את ה-residual block. Residual block זה בעצם אומר שנעשה איזשהו bypass, איזשהו מעבר של ה-input, שיתחבר באופן אדיטיבי למוצא של הרשת. עכשיו, אפשר לראות שאם ברשת הרגילה, אז עבור רשת שצריכה, שכבה שצריכה להיות פונקציית הזהות, זה משימה לא פשוטה, אבל אפשרית לגרום לרשת הזאת לבצע את הפונקציה fx שווה ל-x, אבל מצד שני גילו שברגע שאני משתמש ב-residual block וב-skip connection, ברגע שה-output שלי y שווה ל-fx ועוד x, הרבה יותר קל ללמד את הרשת להיות פשוט הפונקציה הקבועה 0, כדי לקבל את המוצא בסוף שיהיה y שווה ל-x. וככה בעצם אנחנו יכולים בעזרת ה-residual block להקל על, על השכבות האלה שבעצם המטרה שלהן זה להעמיק את הרשת ולהרחיב את, את מספר הפרמטרים. זה ככה המוטיבציה שעומדת מאחורי הרזנט. לפני שנתחיל ניגע בארכיטקטורה, יש למישהו שאלות? מעולה. טוב, אז נתחיל ונאמר דבר ראשון שרזנט, רזנט זה שם כללי לכל מיני סוגי ארכיטקטורות שיש להם הרבה דברים במשותף. אבל אתם תוכלו למצוא בספרות, במחקרים, רזנט 18, 34, כל מיני מספרים. בסוף ההבדל בין התצורות של הרזנט, אם נקרא לזה, זה בעצם כמה שכבות יש בכל רשת כזאת, וכמה גדולה כל שכבה. תכף אנחנו נפרט על מה זה שכבה וממה היא מורכבת, אבל סתם שתכירו, לצורך העניין רזנט 50, זה אומר שיש בה 50 פעולות, רזנט 152, יש בה 152 פעולות. זה לא אומר את כמות השכבות, תכף אנחנו נראה את המבנה ההיררכי של הרשת הזאת. בכל מקרה, מה שמשותף לכל הרזנטים בעולם, זה שהם תמיד מתחילים מאיזושהי שכבת קונבולוציה, שמיד לאחריה יש עוד איזה צעד פולינג, בעיקר כדי לעשות דאון סמפל לדאטה, ואחר כך היא בעצם, אחריה יש X שכבות, כתלוי בתצורה של הרזנט, שכל שכבה מתנהגת בצורה מאוד דומה ומורכבת מ-Y בלוקים. ובסוף אחרי כל שכבות הרזנט, יהיה לנו איזשהו fully connected, איזשהו dense layer שתוביל softmax ו-loss function. זה הארכיטקטורה בגדול. עכשיו אנחנו נדבר קצת יותר לעומק, ניתן דוגמאות ונתייחס לרזנט 34, אני חושב שזה הרשת הכי נפוצה, כי אני נתקלתי בה בהכי הרבה מאמרים, לפחות בתחום של זיהוי דובר. אתם יכולים לראות פה בצד ימין את הסכמה שלה. בעצם מה שאנחנו רואים כאן זה תמונה שנכנסת, ובעצם יש לנו את השכבת קונבולוציה הראשונה עם הפולינג, כל לר זה בעצם מה שצבוע בצבעים אחרים, אז אתם יכולים לראות שפה יש לה 4 לרים. אתם יכולים לראות את החצים שזה מראה לבייפס, סקיפ קונקשן, שמחבר בין כל שתי פעולות. אתם יכולים לראות גם סקיפ קונקשנים מקווקווים שהם קצת שונים ואנחנו נדבר עליהם בהמשך, ובסוף יש לנו איזשהו average pooling ו-fully connected. יש לי איזו שאלה, בר. כן. אמרת 34 פעולות. לא הבנתי מה אתה מגדיר פעולה, אתה מבין? תכף אני אסביר מה זה פעולה, אבל בעיקרון כל מלבן קטן כזה זה פעולה. אז אם אתה תזכור, יש לנו פה 34 כאלה. עוד משהו שמאפיין את הרשתות רזנט זה שבסוף כל הפעולות בהן הן זהות. מה שמשתנה זה ה-feature map dimension, זה בעצם כמות הפילטרים
שיש לכל פעולת קונבולוציה כזאת, שאתם רואים שככל שהרשת הולכת יותר ויותר עמוקה, מספר הפילטרים גדל. וזהו, דיברנו על על הסקיפ קונקשן, שאנחנו נרחיב עליהם יותר בהמשך. עכשיו, אם אנחנו מדברים קצת על המימדים של האינפוט, ואיך המימדים בעצם של האינפוט אחרי שהוא מחלחל קצת ברשת, אז דבר ראשון מאפיין שהוא גם את כל רשתות הרזנט, זה שבכל שכבה, ושוב, אני חוזר, שכבה זה לא מלבן, אלא שכבה זה, השכבות פה מופרדות לפי צבע, בכל שכבה האינפוט שלה לא משנה בעצם את הממדים שלו, הוא שומר על ממדים קבועים, מעכשיו אנחנו נקרא לזה ווליום, כי בסוף אנחנו עובדים פה עם אינפוטים שהם תלת מימד, אז אפשר להגיד שהווליום לא משתנה בתוך הלר. למרות שיש פה קונבולוציות וסטריידים, הוא לא משתנה, תכף אנחנו נראה איך זה קורה. מתי המימדים של הווליום האלה כן משתנים? בעצם בין שכבה לשכבה. ככל שאנחנו עוברים בשכבות והולכים יותר עמוק ברשת, ככה המימדים שלנו מצטמצמים, המימד של האינפוט מצטמצם, אבל מצד שני, העומק של האינפוט גדל, כלומר יש לנו יותר, יהיו לנו יותר פילטרים, אתם יכולים לראות 64, 128, 256, 512. עוד צורה שמאוד מקובל לתאר רשתות רזנט, זה טבלות כמו שאתם רואים כאן, בדרך כלל במאמרים, ככה אתם תראו שמתארים את הרשת. אתם יכולים לראות שבהתחלה יש את שכבת הקונבולוציה, עם output. אנחנו נתייחס לרשת הזאת שעובדת על איזשהו דאטה, מ-ImageNet dataset, שהוא בגודל בעצם תמונת RGB, בגודל 224x224. אתם יכולים לראות שבעצם כל שכבה, כל לר, מתואר ככה, שזה בעצם כמות הבלוקים והפעולה של כל בלוק. ואני בטוח שבסוף ההדרכה הזאת אתם יהיה לכם יותר ברור ואינטואיטיבי הצורת הרישום הזאת. עכשיו בעצם כדי לפשט הדברים שיהיה לכם יותר נוח, נעבור לאיזשהו הדגמה ויזואלית של בעצם איך נראה מידע שמחלחל ברשת וכל המניפולציות והפעולות. לפני זה שאלה למישהו על רזנט בכלליות, על הסכמה שהראיתי עכשיו. מי השאלה? נכון לא פעם לעבור על הסכמה? זה. מי לא על השמאל? על הטבלה כאילו, כן. על הטבלה. אז בעצם בטבלה מה שאנחנו רואים פה זה כל מיני קונפיגורציות שונות של הרזנט, כמו שאמרתי, 18 לר, 34, אנחנו מדברים כרגע על ה-34 בתור דוגמה. אז מה שאתם יכולים לראות זה שבעצם כל שכבה היא מתוארת על ידי כמה בלוקים היא מכילה. לצורך העניין, תכף אני אראה לכם את זה ויזואלית, אבל כל בלוק זה בעצם שתי פעולות. כל בלוק מחובר לבלוק שלפניו ואחריו בסקיפ קונקשן. אז פה אנחנו יכולים לראות שהשכבה הראשונה מורכבת משלוש בלוקים, שכל בלוק הוא בעצם מכיל שתי פעולות של קונבולוציה, קרנל 3x3 עם 64 פילטרים, השכבה הבאה מורכבת מארבע בלוקים, כנל קונבולוציה 3x3 128 פילטרים. אתם יכולים לראות שבקונפיגורציות אחרות, אז כל בלוק מכיל שלוש פעולות נגיד. או ששכבה פתאום מכילה הרבה הרבה יותר בלוקים, ואז הרשת הרבה יותר עמוקה, בגלל זה גם יש לה הרבה יותר פעולות שמתבצעות בה. הבנתי, והמקס פולינג בהתחלה, זה קורה רק אחרי הקונבולוציה הראשונה? נכון, זה איזושהי פעולה מקדימה כדי א', לעשות טיפה דאון סמפל לדאטה, וזהו, זה איזושהי פעולה מקדימה שתראו אותה תמיד בכניסה לרזנטים. היא לא נחשבת שכבה, אלא, כאילו, היא כן נחשבת שכבה, אבל אין לה את המבנה רזנטי הקלאסי. האופייני של השכבות של הרזנט. הבנתי.
בסדר? טוב, על הכיף. תודה. עוד משהו קטן, שאתם יכולים לראות שבסוף, בכל הארכיטקטורה הזאת אין בכלל פולינג. אתם תראו רק שתי פולינגים, וזה מקס פולינג בהתחלה ו-average פולינג בסוף. המעברים בין השכבות, נראה אותם, אבל זה לא, אין פה פולינג ואין פה, אין פה דאון סמפל, זאת הכוונה. רגע, יש לי שאלה, בר. כן. בנגיד סתם, לצורך העניין, בשכבה הראשונה יש שלושה בלוקים, נכון? נכון. עכשיו, החצים מעידים על המעבר, על כאילו יציאה כניסה, כן? לבלוק. נכון. עכשיו, זה כאילו ממה שאני מבין, זה אומר שבתוך אותה שכבה, בתוך אותה לר, כאילו יש נתונים שעוברים לאורך, לא רק כאילו אחורה וקדימה. אתה מבין את השאלה? מה הכוונה לאורך? כאילו אתה, יש לך, נגיד מוצא מבלוק מסוים, והוא נכנס לכניסה של בלוק אחר באותה שכבה. נכון. זה כאילו הרזנט? הרזנט זה שם פשוט לכל הארכיטקטורה הזאת, לעבודה בשכבות, שכל שכבה בנויה מבלוקים שמקושרים ביניהם, וכל בלוק מכיל פעולות. פעולות קונבולוציה. זה השם הגדול לרזנט. כשמדברים על רזידואל בלוק, שהוא אחד מהאבני בניין של הרזנט, אז מדברים על בלוק שבעצם הכניסה אליו מתחברת ליציאה. זה ככה מבחינת הסינטקס, המונחים שתתקלו בהם. סקיפ קונקשן זה לא נשתמש. סקיפ קונקשן אפשר להכניס להרבה רשתות. אבל שאומרים רזנט, זה אומר לבנות רשת עם המאפיינים האלה של שכבה ורזידואל בלוק. הבנתי, בטבלה, האופציות שיש לך, 18-34, זה דברים שהם קבועים, אתה מבין? זה רשתות. זה כאילו, זה רשתות שמישהו עשה מחקר, רוצים מאמר על רשת שעובדת לא טוב למשימה כלשהי, וזה רשת מוכרת. כמו ש-34, זה המאפיינים שלה. זה קנה לגבי 18. כן. פשוט רשתות מוכרות שאנשים פרסים. כן, כן, בדיוק. לצורך העניין, אתה גם יכול לבנות רשת משלך עם, לא יודע, 67. אבל זה רשתות מוכרות. כן, כן. טוב, נמשיך לוויזואליזציה, ובאמת נרד עכשיו יותר לפרטים של כל אבן בניין בארכיטקטורה הזאת, ואני בטוח שזה יותר מובן. לפני זה נסתכל רגע על ויזואליזציה של כל הרשת הזאת, מההתחלה עד הסוף, ככה לתת לנו תמונה כללית. אז אפשר לראות פה את התמונת ImageNet שאנחנו מקבלים, שהיא 224 על 224 על 3, 3 זה RGB. בעצם עוברת שכבת קונבולוציה הראשונה, ואז עוד 4 שכבות של ResNet, ובסוף השטחה, ונכנסת לאיזשהו דנסלר עם softmax ו-loss function. אתם יכולים לראות פה המחשה של מה שאמרתי מקודם, שככל שאנחנו בעצם מעמיקים בשכבות, אז מצד אחד המימד, הנפח, קטן, אבל מצד שני כמות הפילטרים שאנחנו משתמשים גדל. אז אתם רואים שבעצם השטח פנים פה מצטמצם, אבל העומק נהיה יותר גדול. הוא נהיה יותר עמוק, הווליום שלנו שנכנס. יפה, אז לפני שנתחיל, סתם בתור ההשערה, איזושהי נוסחה שנשתמש בה, שיהיה לנו קל להבין את השינויים במימדים, נוסחה לפעולת קונבולוציה, בסוף אם אנחנו רוצים לחשב את המימד שייצא לנו אחרי פעולת קונבולוציה על אינפוט מסוים, אז יש לנו את I, שזה ה-input dimension, P זה ה-zero padding, בהנחה שאנחנו מרפדים שווה בשווה בכל הצירים, וסימטרי, K זה ה-kernel size, S זה ה-stride, אם מישהו לא מכיר את המונחים האלה, אז שיגיד ואני שנייה אסביר על כל אחד מהדברים האלה, וככה אנחנו בעצם מקבלים את ה-output שלנו.
אין מישהו שזה לא אומר לו כלום? מעולה. אז נתחיל רגע, לפני שנצלול לשכבות של הרזנט, נתחיל רגע עם השכבה הראשונה. בעצם אמרנו שאנחנו לוקחים אינפוט של 224 על 3 RGB, עושים לו פעולת קונבולוציה עם קרנל 7 על 7, עושים לו פדינג של 3, הפדינג הוא מכל הכיוונים כמובן, ועם 64 פילטרים, סטרייט 2, אפשר לראות שלפי הנוסחה, נקבל ווליום בגודל 64 על 12. הווליום הזה נכנס לפולינג. עוד משהו שנזכיר, אני אראה לכם לגבי סימונים בתרשים הזה, זה שאם אתם רואים פה סלש 2, זה בעצם מעיד על סטרייד 2. איפה שאין סלש 2, זה אומר סטרייד 1. אפשר לראות שבעצם הפעולה הראשונה בכל שכבה, היא מתבצעת עם סטרייד 2, בעצם בעזרת הסטרייד 2 אנחנו מורידים את המימדים, בשונה מבדרך כלל ברשתות קונבולוציה שעושים את זה בעזרת דאון סמפל של פולינג. אז העברנו את האימג' שלנו בשכבה הראשונה, קיבלנו איזשהו בלוק של 64 על 12, שהוא נכנס, מבצעים עליו batch normalization ו-max pooling לצורך דאון סמפלינג. ה-max pooling הוא בעצם עם padding של 1, קרנל של 3 על 3 וסטרייט של 2, ובעצם מקבלים את האינפוט הראשון לשכבה, את האינפוט לשכבה הראשונה של הרזנט, שהוא בגודל 64 על 56, שאתם יכולים לראות פה, שבעצם ה-output של ה-max pooling, 56 עם 64 פילטרים. עכשיו ניגע קצת, קצת יותר בשכבות רזנט. בעצם אמרנו שכל שכבה ברזנט מורכבת מחיבור של בלוקים. הבלוקים מחוברים אחד לשני בעזרת קונקשן, וכמו שהבלוקים מחוברים, אז ככה גם השכבות של הרזנט מחוברות. הראינו שבעצם כל תצורה שונה של רזנט מכילה מספר שונה של בלוקים, אז המספר הוא לא קבוע, אבל מה שכן קבוע זה בעצם הפעולות שמתבצעות בתוך הבלוק, שהן צריכות להיות קבועות לכל הרזנט. לא הגיוני שיהיה לי פה 3 על 3 בשכבה הראשונה, ובשכבה הרביעית פתאום יהיה לי 7 על 7. אז הפעולות האלה הן תמיד קבועות, ומעכשיו שאנחנו נגדיר פעולה או operation, אז תמיד הכוונה לקונבולוציה, batch normalization ו-relu. לא נכתוב את הכל, אז לקיצור נקרא לזה operation, ונסמן את זה על התרשים בתור קונבולוציה. בסדר. עכשיו, אם נצלול קצת יותר לתוך operation, אמרנו שoperation זה משהו גנרי בכל הארכיטקטורה שלי. אז ברזנט 34, operation זה אומר פעולת קונבולוציה עם padding של 1, קרנל 3 על 3, 64 פילטרים וסטרייד 1. ואנחנו בעצם משכפלים את הפעולות האלה, ובעזרת שכפול אנחנו יוצרים בלוקים. שוב, כמו שאמרתי מקודם, הסטרייד הוא תמיד יהיה 1, חוץ מה-operations הראשון, הפעולה הראשונה בכל שכבה, ששם הסטרייד הוא 2 כדי להוריד מימד. וכמו שאמרנו, בעצם בגלל המאפיינים של הפעולה הזאת, שזה אומר פדינג של 1 וסטרייד של 1, אין לנו שינוי במימדים. אתם יכולים לראות שאנחנו מכניסים, לצורך העניין פה, 56 על 64, זה הווליום שלנו, ואחרי הפעולה של הפדינג 1 וקרנל 3, אנחנו נקבל במוצא בדיוק את אותו מימד. ולכן הוא לא משתנה בתוך השכבה. עכשיו אחרי שדיברנו על שכבה, אמרנו על operation, אמרנו ש-operations, שילוב של operations מרכיב בלוק. אצלנו ברזנט 34, שתי operations זה בעצם בלוק, אתם יכולים לראות שכל הבלוקים
בלי יוצא מן הכלל, מחוברים ביניהם. מחוברים ביניהם בעזרת חיבור שאנחנו נקרא לו Identity Shortcut. למה Identity Shortcut? כי הוא עושה פעולה פשוטה. הוא פשוט עושה פעולת חיבור בין המוצא של הבלוק, שזה המוצא של שתי הפעולות, עם הכניסה. חיבור פשוט, בגלל שאמרנו שהתצורה, המאפיינים של הפעולות גורמות לכך שהמימד לא ירד, אז אין לנו בעיה לעשות חיבור עבר עבר, ולקבל במוצא של כל בלוק output שהוא שווה בגודלו לאינפוט שנכנס לבלוק הזה. דרך אגב, זה נקרא skip connection, נכון? החיבור המעקף הזה. יש גם משהו שנקרא highway connection, שזה דומה, אבל אתה ממשקל, אתה ממשקל, כלומר, החיבור הוא לא fx ועוד x, אלא איזשהו משהו שהוא פונקציה של x כפול fx, ועוד משהו שהוא פונקציה של x כפול x. ואת זה לומדים, כאילו את הפרמטרים האלה של כמה אתה ממשקל, אפשר ללמוד. נכון. גם אפשרות. יש אפשרות או לעשות סקיפ או לעשות הייווי, באופן כללי, כאילו, כדי שהרשתות עמוקות. כן. אז זהו, אז עכשיו, אחרי שלמדנו מה זה נקרא Identity Shortcut, אז בעצם כל השורטקאטים המלאים פה, זה ה-identity שורטקאט. חוץ מהחיבורים, אמרנו, המיוחדים, שהם מחברים בין שכבה לשכבה, שהם עובדים קצת אחרת וניגע בהם. שאלות עד כאן? כן, בר, שומע אותי? כן. אתה יכול להסביר שוב מה זה המלבנים הכחולים הארוכים? זה כאילו הפילטרים? כן, זה, תחשוב שזה הקרנלים שאני מכניס עכשיו לאינפוט, ואז יוצרים לי את האוטפוט החדש. סבבה. טוב, אז אנחנו הולכים מהקטן לגדול, הסברנו מה זה אופיריישן. אחרי אופיריישן בנינו בלוק, שברזנט 34 מורכב משתי אופיריישן, אמרנו שבלוקים מחוברים ביניהם, ובעצם חיבור של מספר בלוקים יוצר לנו שכבה, residual layer. אז עכשיו נסתכל על השכבה הראשונה, אז אפשר להראות שזה בעצם חיבור של שלוש בלוקים, שמחוברים בצורה הזאת, ככה שהכניסה לכל בלוק מתחברת עם היציאה שלו, ומכיוון שראינו שהמימדים לא משתנים, אז אין לנו בעיה לעשות את זה, ובעצם אפשר להגיד שהכניסה לשכבה, היא תהיה זהה במימדים שלה ליציאה מהשכבה. ואתם יכולים לראות עכשיו פה בתרשים בדרך השונה לייצג רזנטים שהראינו, שעכשיו זה קצת יותר ברור, אפשר לראות שבעצם, שוב, מראים שהשכבה הראשונה מוקדת משלוש בלוקים, וזה בעצם מראה את האופיריישן שבכל בלוק. עכשיו, אחרי שהראינו איך בנויה בעצם כל שכבה, אני אגע בשתי מאפיינים שהם סוג של מאפיינים שחוזרים על עצמם בארכיטקטורה של הרזנט. אז דבר ראשון, כמו שהזכרתי מקודם, יש לנו איזשהו הורדת מימד בין שכבה לשכבה. מצד אחד הורדת מימד, מצד שני הגדלה של הפילטרים שמשתמשים בהם בפעולות. אמרנו שהורדת המימד היא לא מתבצעת בעזרת פולינג, דאון סמפלינג, כמו שעושים בדרך כלל, אלא בעזרת הגדלה של הסטרייד ל-2. בגלל זה אפשר לראות שבכניסה לכל שכבה, הפעולה הראשונה היא מתבצעת עם סטרייד של 2, במקום סטרייד 1 שיש בשאר הפעולות. עכשיו נראה גם איך זה, תכף נראה איך זה מוריד את המימד. דבר שני שחוזר על עצמו זה ה-skip connections. אז דיברנו כבר על skip connection identity, שהוא פשוט מעביר ומחבר. והסוג השני נקרא projection shortcut, שהוא בעצם מחבר בין layers. עכשיו, האתגר פה שאמרנו ש בתוך הלר המימד של הדאטה שלנו נשמר,
אבל ברגע שאנחנו מעבירים אותו כבר לפעולה עם סטרייט 2, הממד שלו מצטמצם. אז בעצם זה אומר שגם עכשיו נצטרך תוך כדי המעבר הזה, השורטקאט, הוא יצטרך להגיע בשורטקאט כבר מצומצם למוצא של הבלוק הראשון. ואת זה אנחנו נצטרך לעשות בתוך הסקיפ, בתוך הפרוג'קשן שורטקאט. איך זה מתבצע? בעצם תוך כדי השורטקאט, אנחנו מבצעים פעולת קונבולוציה עם קרנל במימד 1 על 1, אבל עם סטרייט 2. ובעצם הפעולה הזאת אפשר לראות בשתי האיורים פה, שאם אנחנו מסתכלים על החיבור הזה, אז האיור העליון מסמל את המעבר בעצם מהבלוק האחרון של השכבה הראשונה לבלוק הראשון של השכבה השנייה. אפשר לראות את הורדת המימד בגלל שהסטרייט שלנו הוא 2, אז בעצם המימד שלנו הופך מ-56 ל-28, ובסקיפ קונקשן, אז בגלל שהקונבולוציה שלנו היא קרנל של 1 בלי פדינג, אבל סטרייט 2, אז בעצם אנחנו עושים את אותו שינוי מימדים, ואז עוד פעם הגענו למצב שאנחנו יכולים לחבר בין שתי הווליומים, והם יהיו באותו מימד, ואין בעיה לחבר אותם כרגיל. אז זה בעצם הפרוג'קשן שורטקאט, ופה גם ראינו איך אנחנו בעצם עושים הורדת מימד בעזרת הסטרייט בין בלוק לבלוק. שוב, עוד משהו שחשוב להדגיש, שאומנם אנחנו מורידים מימד, אבל אנחנו בעצם מגדילים את כמות הפילטרים, שזה גורם לנו שמצד אחד אנחנו מורידים מימד, אנחנו מקבצים את הדאטה שלנו. מצד שני, יש לנו יותר פילטרים, זה אומר שיש לנו עכשיו יותר משקולות שאנחנו יכולים ללמוד ולרדת לרזולוציות יותר קטנות בדאטה. ללמוד פאטרנים יותר קטנים. שאלות עד לכאן? יפה. עכשיו אפשר להתקדם רגע, נראה תמונה טיפה יותר בזום אאוט של איך נראה בעצם הפרסט בלוק של הסקנד לר. אז אמרנו שמהפרסט לר יש לנו גם מעבר עם סטרייט 2 לבלוק של השכבה השנייה, וגם את הפרוג'קשן שורטקאט, וזה בעצם נראה ככה, ואתם יכולים לראות שבעצם במעבר משכבה לשכבה, המימד קטן, אבל הכמות פילטרים גדלה, וככה אנחנו בעצם, את העניין הזה אנחנו יכולים לשכפל, וככה בעצם נראית השכבה השנייה שלנו. רואים פה את הפרוג'קשן שורטקאט, אידנטיטי שורטקאט, המימד של הדאטה נשאר אותו מימד, עד שהוא צריך להתחבר לשכבה הבאה. אפשר ככה פה לראות את זה קצת יותר טוב, איך נראית השכבה הראשונה והשכבה השנייה בהתאמה. ונחזור שוב לסכמה שלנו, עכשיו יותר קל לנו כבר לקרוא, אחרי שאנחנו מכירים בעצם את המרכיבים של הארכיטקטורה הזאת, פעולה, בלוק, כמות בלוקים בכל שכבה, פעולות מקדימות של קונבולוציה ופולינג, בסוף גם איזשהו average pooling, ואפשר גם השטחה ל-fully connected. זהו לגבי הרזנט, זה הזמן לשאלות אם מישהו לא הבין, לא הסתדר לו, חסר לו משהו. שמע, הסבר יפה, יפה, כל הכבוד. תודה, תודה. טוב, אם אני... רק להדגיש עוד פעם שהרזנט יכול להיות שימושים בהמון בעיות, כן? אז תשקלו... באיזה סוג של בעיות בתכלס? ב-CNN רק? לא, שוב, רזנט הוא בנוי מ-CNN. כשמדברים על רזנט, מדברים על הפעולות שמרכיבות אותו, זה פילטרים, זה מעבר של פילטרים, זה קונבולוציות. בהתחלה המציאו את הרזנט לבעיות של עיבוד תמונה,
היום משתמשים בו להרבה מאוד בעיות. בסוף, בשורה התחתונה, אתם צריכים לזכור ש... לזכור את the deeper, the better. בסוף עם ResNet יש לנו אפשרות לייצר רשת עם הרבה מאוד פרמטרים, שהגרדיאנט כן מצליח לחלחל מהשכבות העמוקות לרדודות, בעזרת הקונקשנים האלה. זה בסוף כל הייעוד של ה-ResNet. עכשיו... כאילו, לאפשר את היכולת להגדיל את העומק של הרשת, בלי לאבד את ה... בדיוק. את הגרדיאנט בחלחול. נכון, מודל שבא לטפל בבעיית ה-Vanishing Gradient. עכשיו, בסוף אני מאמין שאם יש, לצורך העניין אצלי בזיהוי דובר, יש לי בעיה. מצד אחד יש לי המון המון דאטה, אז כל בעיה אני חושב שאם אנחנו צריכים, יש לנו הרבה דאטה שאנחנו יכולים לאמן, כלומר, יכולים להרשות לעצמנו הרבה הרבה פרמטרים לאימון, אז ResNet יכול להיות פתרון טוב. עכשיו, כמובן, צריך לעשות, זה לא לשים את ה-ResNet 34 כמו שהוא, צריך לעשות את ההתאמות המתאימות, וזה בדיוק מה שאני אראה עכשיו, את ההתאמות שאני עשיתי לספיקר קוגנישן. לפני זה עוד שאלות? כן, בר, אמרת לך יש הרבה דאטה, מה, יש לך איזה עומדן לתת מה זה הרבה דאטה? אני חושב שהרבה דאטה זה בסוף זה תלוי בבעיה, במשימה, בסוף הרבה זה יחסי, כן? כן, ברור לי, פשוט אמרת, יש לי הרבה דאטה, אז אני יכול להרשות לעצמי להגדיל את הרשת. אני מנסה להבין, לכמת את זה, וזה קצת קשה לי, אז אם יש לך איזשהי משהו קונקרטי להגיד, כאילו, אז זאת השאלה, כן. אני יכול להגיד שאני, אם לצורך העניין אני מכמת את הדאטה שלי למטריצות, אז אני יכול להגיד שאני עובד עם יותר מ-10 מיליון כאלה, יותר מ-20 מיליון אפילו. הבנתי. אני חושב שזה מאוד משתנה. ומה מספר הפרמטרים? של הרשת? כן. אז מספר הפרמטרים הרבה יותר גדול, אני אומר. כן, כן. לא, זה פלופס, לא? זה נכון, זה פלופ, זה לא מספר פרמטרים. אה. אני זוכרת שאני למדתי, אז יש איזה 20 מיליון פרמטרים, משהו כזה. אז זה כלומר, זה בערך סדר גודל של הדאטה. כן. שוב, בסוף, בכלל במשין לרנינג, אין תחליף לניסוי וטעייה, אבל זה משהו ש... שיכול לצוץ בראש. בוא נגיד, החסמים התיאורטיים על כמה דאטה צריך, הם ממש לא מתכתבים עם המציאות בהרבה בעיות. כן. תודה רבה. יש איזה 21 מיליון פרמטרים, משהו כזה, ל-34. זה גם מאוד תלוי במורכבות. כן, אני גם זוכרת, משהו כזה כש... טוב, בדקתי. טוב, אז נעבור לספיקר. כן. טוב, לגבי הספיקר קוגנישן, כאילו, ניסיתי הרבה לראות איך אני מצליח לפרוט את זה על מצגת, לעשות את זה בצורה ויזואלית, ולא מצאתי דרך יותר טובה, אז בסוף זה לא מסובך, אני אנסה להסביר את זה לאט ומההתחלה. אם אתם לא מבינים משהו, תשאלו אותי, אני אנסה להסביר לכם עם השקף הזה ובעל פה. בסוף, speaker recognition, כמו שאני מניח שרובכם יודעים, יש את השלב במערכת, את החלק במערכת, שהתפקיד שלו זה לעשות speaker embedding extractor, בעצם להוציא איזשהו וקטור זהות לדובר. את זה עושים בעזרת transfer learning על רשת שמאומנת לזהות דוברים, מתוך מאגר סגור, לעשות אידנטיפיקציה. בסוף, עד עכשיו, ה-X... בואו רק להסביר מה זה Transfer Learning, הכוונה היא שאתה לוקח את השכבה האחרונה, מעיף אותה, ומשתמש בה כפיצ'ר. כן. איפה הייתי?
ב-X וקטור היינו עושים את זה בעזרת איזושהי ארכיטקטורה שנקראת TDNN, בתוספת של פולינג לר, ובסוף איזשהו לוס פאנקשן לזיהוי הדוברים ממאגר סגור. הרזנט בא להחליף לנו את ה-TDNN. עוד אתגר שמשפיע לנו על איך אנחנו נתייחס לרזנט הזאת, זה שבסוף הקטעים שלנו הם לא שווים בגודלם. לצורך העניין יכול להיות שיש לנו קטע דיבור באורך 3 שניות, ועוד קטע דיבור של דובר אחר באורך 12 שניות. וכל קטע דיבור אנחנו מחלקים אותו, עושים לו, חותכים אותו לפריימים, וכל פריים אנחנו מוצאים וקטור, אז אם אפשר להסתכל על קטע דיבור בתור מטריצה, אז אם כל פריים שלנו 10 מיליסקנד, אז אפשר להגיד שקטע דיבור של 3 שניות יניב לנו מטריצה עם 300 וקטורים, וקטע דיבור של 12 שניות יהיו לנו שם 1200 וקטורים, והמטריצות האלה צריכות להידחף איכשהו לרשת, ובסוף הם אמור לצאת מהם גודל זה, שבשביל זה באה שכבת הפולין. הרזנט לא באה להחליף את הפולינג, זה השלב שלפני, זה בעצם הרשת שמאבדת את האינפוט. אם מסתכלים פה על כל הסיקוונס, אז בעצם בפריים לבל פיצ'ר אקסטרקטור, אנחנו לוקחים כל קטע, כל חותכים לפריימים ועושים להם וקטוריזציה. לרזנט או ל-TDNN, זה מה שנקרא encoding layer, אנחנו בעצם עושים איזשהו קידוד לפריים לבל הזה ומקדדים אותו ל-identity vector, שבעצם ה-identity vector הוא מייצג את הוא מייצג את ה-utterance, את הקטע דיבור שהיה לי, ואנחנו מאמנים את הרשת לפי איזשהו loss function, ובסוף מה שחיים הסביר, ה-transfer learning, זה אחרי שהרשת מאומנת, אנחנו יודעים לחתוך אותה ולהוציא speaker embedding, ולפי איזשהו similarity matrix, לזהות האם עבור שתי קטעים מדובר באותו דובר או לא. זה עד כאן. עכשיו, מה שהיינו עושים עד עכשיו ב-TDNN, היינו לוקחים בעצם כל קטע, מכניסים לו frame by frame, לצורך העניין יש T פריימים שמרכיבים את קטע X, אז היינו מכניסים לו T אינפוטים, בקצה שלו הוא היה שופך את כל המידע שלו מהרשת, מהשכבה האחרונה לתוך איזשהו רכיב שעושה פולינג, בעצם מחשב תוחלת ווריאנס של כל מה שנשפך אליו, ובעצם לא משנה מה היה, כמה פריימים היו בכל קטע כל, בגלל שאני משתמש בסוף בנתונים הסטטיסטיים, אז הנתונים, אז מה שהיה יוצא, הוא היה יוצא בגודל זהה, בעצם ה-utterance level representation שלי. זה מה שהייתי עושה ב-TDNN. עכשיו ב-ResNet, אני עושה משהו די דומה. איך בעצם הדאטה שלי נראה? אני בתור התחלה, כדי להימנע בסוף הדאטה שלי, יש בו קטעים שהם החל משנייה וחצי ועד 20 שניות. אני יוצא מנקודת הנחה שבקטעים קצרים מדי, אין לי יותר מדי הרבה מה לעשות איתם מבחינת המידע. אז אני דבר ראשון בפרי-פרוססינג של הדאטה שלי, מסנן לצורך העניין ש... קטעים שהם מתחת ל-8 שניות, אני זורק אותם לפח, אני לא צריך אותם. זאת אומרת שכרגע הקטע הכי קצר שלי הוא 8 שניות. השלב הבא זה בעצם לעשות את הפיצ'ר אקסטרקשן, אני חותך אותו לפריימים, ואז תחשבו שכל קטע כל כזה, אני בעצם יוצר ממנו מטריצה, שכל שורה במטריצה זה ייצוג פריים, וככל שאני הולך בציר בגובה של המטריצה, כל שורה מייצגת איזשהו פריים. לצורך העניין, הקטע של 9 שניות ייתן לי מטריצה של 900 על 30. חושב שכל פריים אני מייצג אותו וקטור בגודל 30.
עכשיו, מה שאני עושה, אני בעצם, בכל אפוק שלי, אני בוחר מספר רנדומלי בין 300 ל-800. שזה המספר שאני בעצם חותך את המטריצה שלי. חותך את, את המטריצה, ואז אני בודק. אם נשאר לי עוד 8 שניות ממנה, אז אני לוקח את, את מה שנשאר ומכניס אותו כעוד דאטה. אם נשאר לי פחות מ-8 שניות, אני זורק לפח. אז בעצם אפשר להגיד שבכל אפוק בחרתי נגיד 4, אני לוקח, בגלל שהמספר המינימלי שלי, האורך המינימלי של כל קטע זה 8 שניות, אז אני יכול, בעצם כל קטע אני חותך, ובעצם אני מייצר לי עבור כל קטע מטריצה, מטריצות בגדלים שווים. המטריצות האלה, כל מטריצה נכנסת לרזנט, וכמו שראינו כבר, הרזנט, רזנט 34 במקרה שלי, עובר את כל השלבים, את כל הלרים, כמו שראינו בסוף, הרזנט הוא מקטין מימד אבל מרחיב פילטרים, אז בעצם אפשר להגיד שכל מטריצה, שלצורך העניין אני מכניס מטריצה של 800, המוצא שלי יהיה מטריצה בגודל 128/100. אם אני אכניס לצורך העניין, האינפוט שלי יהיו מטריצות לא של 8 סקנד, של 4 סקנד, אז האוטפוט שלי יהיה 128/50. עד כאן בסדר? אוקיי. עכשיו, להבדיל מרזנט רגילה ששם... כן. אתה יכול להסביר שוב על איך הדאטה בנוי? כאילו על איך הוא... איך הדאטה הראשוני בנוי? כאילו זה מטריצות של ערך על אורך? לא, תחשוב שיש כאילו... יש קטע קול, שאני חותך אותו לפריימים, כל פריים אני עושה לו וקטוריזציה לווקטור בגודל 30. שזה ה-utterance level representation? לא, זה ה-frame level. אוקיי. אוקיי, עכשיו, אני מסדר אותם במטריצות. מבחינתי, קטע קול שחתכתי עכשיו, קטע קול באורך 5 שניות, שחתכתי אותו, זה אומר 500 פריימים. אז אני בעצם אחרי הפריים לבל פיצ'ר אקסטרקטור, אני מרכיב ממנו מטריצה, שבעצם הפריים הראשון זה השורה הראשונה, הפריים האחרון זה השורה האחרונה, וזה מטריצה בעצם בגודל 500 על 30. כמה פריימים לשנייה יש לך ב... כל 10 מיליסקנד אני חותך פריים. הבנתי, אתה לוקח את הכל... אתה לא חותך פריים, אבל זה 20 מיליסקנד, כאילו יש חפיפה בין... כן, זה 25, זה כאילו 25 מיליסקנד עם 10 מיליסקנד אוברלאפ. אבל אפשר בשביל הפשטות, אני אומר 10 מיליסקנד. אז אתה לוקח איזשהו קטע כל, אתה חותך אותו לפריימים ואתה עושה להם סטקינג, כאילו אחד על השני, עם חפיפה? כן, בדיוק. כרגע החפיפה היא לא, כאילו, שלא יבלבל אותך. פשוט... לא קריטי להסבר, לא הבנתי, אבל אז אחרי הריבוע האפור, שמה זה כבר בסטקינג, נכון? ועד יש לך encoding layer, שזה איזושהי רשת. זה רשת, נכון? זה הרזנט. זה הרזנט, לא? אוקיי, סבבה, בסדר. ואז אתה מגיע בסוף למוצא שהוא וקטור. לא. זה העניין. בסוף אני מגיע למוצא שהוא מטריצה, כי אנחנו ראינו בסוף, אני... רגע, ראש. סתם כי זה בסרטוט נראה כמו וקטור, הבנתי, אבל זה המוצא של הרזנט פשוט. כן. רגע שנייה. צריך מההתחלה לחזור את כל המצגת. אפשר לראות שלצורך העניין, האוטפוט של הרזנט, הוא בסוף הוא מוציא לנו מטריצה. הוא לא מוציא לנו וקטור. אתה יודע, תלוי מה השימושים, אבל אם אני רוצה עכשיו את הרשת הזאת בשביל לעשות איזשהו, לזהות אם יש תפוח או תפוז, אז אני אעשה לה איזשהו פלטן. אני אעשה לה פלט כדי, כדי לשטח את זה לוקטור. במקרה שלי אני לא רוצה לעשות את זה. אני משאיר את זה מטריצה.
לא שמעתי את השאלה. לא הבנתי, כאילו... אתה אמרת שכאילו 8 שניות יוצא לי משהו ברוך 100, 4 שניות יוצא לי משהו ברוך 50, נכון? נכון, כל אפוק, לא, הכניסות הן שונות בכל אפוק. מה זאת אומרת בכל אפוק שונות? זה אומר שיש לי דאטה, אני עכשיו באפוק ראשון, אני מגריל מספר בין 300 ל-800, יצא לי 800. אני מסדר את כל הדאטה שלי במטריצות של 800. מה שאני יכול, אני מסדר, מה שהוא לא מספיק, הוא לא 800, אני חותך ושם בצל. מה זה אומר 800? 800 מה? 800, שאני לוקח 800, 800 פריימים. זה אומר שאני לוקח... 8 שניות? זה ה-8 שניות? כן, בגלל... 800 כפול 10 מילים? כן, בגלל... איזה 800 שהם לא דווקא הרצופות, כאילו זה רנדום? מה? כאילו, אתה מוכר 800 שהם רנדום מתוך השיחה? לא, לא, לא. הם רצופות? כאילו 800 שהם ברצף? כן. וזה נכנס לרשת בתור מקשה אחת, בתור תמונה אחת? נכון. ואם יש לי 400, אז אני לא מתעסק עם 400, רק עם 800? לא, בגלל זה אמרתי, הדגשתי שבהתחלה אני מסנן את זה ככה שאין לי קטעים שהם מתחת ל-8 שניות. סבבה, אז אתה מכניס 8 שניות כבלוק. כלומר, לא, אתה לא מכניס 2 שניות או 10 שניות, רק 8. 8 זה המקסימום. זה המינימום, סליחה. אתה יכול להגיד יותר? או שזה קבוע? מה? לא הבנתי, הכניסה לרזנט, היא קבועה או לא קבועה, האורך? קבועה בכל אפוק. מה זה קבועה בכל אפוק? אבל כל... זה לא אותה רשת בכל האפוקים? זה אותה רשת, אבל בסוף רזנט זה פילטרים. אתה, זה לא כמו רשת רגילה שאתה צריך שיהיה לה איזשהו מימד כניסה. בסוף יש לך פילטר, הפילטר רץ, הוא יכול לרוץ על... יש לה אימג' פולינג, כאילו, זה מה שהופך אותה למוצא קבוע? לא, בעצם למוצא. שנייה, יש לה אבג' פולינג, אני רואה בסוף, לא? מה יש לה? לא, לא, הרשת. זה... לא, לא, זה סתם, זה לא הספקתי להעביר עד לזה. החזיר אותי פשוט להתחלה של המצגת. בסוף, הרזנט, בגלל שזה קונבולוציה, אז יש לי פילטר. הפילטר הזה, הוא יכול לרוץ על... הוא יכול לרוץ על תמונה מגודל 300 על 30, הוא יכול לרוץ על 800 מתוך 30. הבנתי, אוקיי, סבבה. בסוף, הדאטה, המוצא שלו, הוא יהיה קצת שונה. הוא יהיה לצורך העניין, בגלל זה הדגשתי, שהוא יכול לצאת, אם נגיד במקסימום, אם אני לוקח תמונה בגודל 800, אז המוצא של כל הרזנט יהיה לי 128 על 100. אם הוא יהיה 400, אז יהיה לי 128 על 50. זה עד כאן. עכשיו, אתה אומר, רגע, אבל כל אפוק הוא מוציא לך תמונה בגודל שונה. ואז אני אומר, פה נכנסת השכבת פולינג. אני יוצא מנקודת הנחה שבסוף כל שורה שלי במטריצה מייצגת פריים, ואני רוצה לעשות איזשהו פולינג בין הפריימים. אז בסוף הפולינג שלי הוא על המטריצה. אם אני מייחס את זה ל-TDNN, אז ב-TDNN זה פעולה שהיא די דומה, זה פשוט קונבולוציה של חד מימד, ופה אנחנו מדברים על דו מימד. אבל גם ב-TDNN, בסוף שאני, יש לי איזשהו פיקס קונטקסט, וככל שאני מעמיק ברשת, אז בעצם הפריימים העוקבים מאחורה הם מתחברים ביחד, והם גם איכשהו משפיעים אחד על השני. אז פה אותו דבר, התמונה הזאת של המטריצה, כמה פריימים, נכנסים, הפילטרים עוברים עליה, אבל בסוף בסוף שאני מקבל את התוצר הסופי שהוא מטריצה, שה-128 הוא תמיד, זה הגודל פיצ'רים שלי, זה לצורך העניין, הגודל של כל פריים עכשיו, אחרי שהוא עבר בכל הרשת הזאת. 100, זה הוא מושפע מכמה זמן לקחתי, כמה פריימים עוקבים. ואת זה,
אני מכניס לפולינג, ככה שלא משנה אם לקחתי 4, 5, 7, 8 שניות, אחרי שאני יוציא אותו מהפולינג, אני תמיד אקבל וקטור באורך של 128 או 256, תלוי אם אני מוציא לו תוחלת או תוחלת פלוס וריאנס. פה בעצם נכנסת לי השכבת פולינג. ואני כל אפוק, אני, כדי שזה יהיה מצא אחד קונסיסטנטי, אני לא יכול לעשות אפוק אחד עם צורות שונות, כי בסוף אני צריך שהדאטה יהיה דומה. מצד שני, בין אפוק לאפוק, אחרי שכבר התקנתי את הפילטרים, הפילטרים, הגודל שלהם לא משתנה, אבל אחרי שהתקנתי, אז עכשיו אני מאתגר אותו עם צורה קצת שונה, צורה קצת שונה, כי בסוף אני לא יודע מה יהיה האורך של הקטע שלי שאני אכניס לטסט. יכול להיות שאני אכניס טסט באורך של 4 שניות, יכול להיות טסט באורך של 12 שניות. אז אני, ככה אני בעצם גורם לו ללמוד אורכים שונים. אז בעצם אתה מכניס בכל אפוק אורך קבוע, אבל שונה מאפוק לאפוק, ויוצאת לך 128 על משהו, ובסוף אתה צריך להחליט אם זה, אם זה אותו דובר, אם זה שייך לדובר הזה או לא. אז איך אתה מחליט? יש לך דנס? כן, ה-128 על משהו נכנס לשכבת פולינג. ומה יוצא ממנה? רק מ-28? יוצא ממנה וקטור נגיד של 256, נגיד הוא נכנס ל-attention. אז יוצא... אוקיי, הבנתי. אז יוצא 256, כלומר שזה לא תלוי ב-100 בכלל, ב-100 עד 20, כאילו תלוי רק ב-128. על המימד הזה אני עושה את הפולינג. אתה עושה את ה-average? average, תוחלת, variance, כאילו... וזה נכנס לאיזשהו fully connected, ה-fully connected נכנס לאיזשהו softmax loss. והזיהוי נעשה פר קטע של 8 שניות, או הזיהוי נעשה על כמה קטעים של 8 שניות? קטע אחד. כלומר, אתה דורש את כל קטע של 8 שניות לפחות, נכון, מינימום 8? בדיוק. הוא יצליח לזהות. בדיוק. זה הדרישה שלך. אני דורש שהוא יהיה מינימום 8, כדי לא יהיה מצב שעכשיו... יצא לי 800, אבל יש לי קטע של רק 700, ואז זה יוצר פתאום mismatch של הדימנשן. ואז בעצם זה נכנס ל-fully connected, fully connected ל-loss function, ואז כמו ב-x וקטור, ברגע שאני רוצה לעשות, להוציא x וקטור או לעשות פעולה decoding, אני חותך את ה-fully connected. בעצם ההתמודדות עם אורחים שונים היא על ידי שני אמצעים. אמצעי אחד זה בעצם להגריל את האורך לפי האפוק, ואמצעי שני זה לעשות פולינג. נכון, האמצעי של להגריל את הגודל של האפוק זה יותר כדי לעשות את הרשת רובסטנס. רובסטנס, כן. אבל מבחינת להתמודד עם מימדים שונים, אז זה הפולינג. כן. ושוב, לפולינג יש עוד יתרונות. לצורך העניין, אני משתמש באטנשן, אז הוא גם יודע למשקל לי את השורות הרלוונטיות ביותר. זה האטנשן שאיפה קמרון נציג שבוע שעבר. שבוע שעבר קמרון נציג אטנשן. כן. אז זהו, אז ככה אני מתמודד. מה שאני בסוף, שבסוף, בשורה התחתונה, אחרי הפולינג לר, אני מקבל איזשהו fixed 128 dimension, שזה ה-utterance level representation, והוא נשלח ל-loss function ובהמשך transfer learning, ואני מוציא ממנו את ה-identity vector. זה איך שאני משתמש ב-ResNet בינתיים. ההקלטות בטסט הן מעל 3 שניות, כאילו מעל 8 שניות כולם? בטסט, בעיקרון אין לי, סתם, בטסט שעכשיו אני עובד עליו, אין לי כל כך התפלגות של ה... לא מספקים את זה, אבל לדעתי, אני לא זוכר בעל פה, אבל... אבל אתה יכול לדעת מה האוכל. לדעתי, הכל שם זה מתחת. לדעתי זה... לא, אבל ב-SRE, אני לא זוכר בעל פה. אבל לדעתי לא, הם לא... אבל כדאי לבדוק את העניין, כדאי לבדוק. כן, כן, זה מה שאומר, אפשר לשחק עם זה בהתאם לדאטה ו... בדיוק, בדיוק.
אני לא זוכר את זה. אם הדאטה הוא... בוא נגיד, אתה צריך שזה יהיה מינימום החלון, כן, כאילו... עכשיו, אם יש לך 20 שניות, אתה מכניס את כל ה-20 שניות לרשת, או אם יש לך 200 שניות, אתה מכניס את כל ה-200, או שאתה מחלק אותו ב... אני מחלק אותו, אני רוצה שיהיה גדלים שווים, אז אני מחלק אותו לצורך העניין, אם יש לי, אין לי 200 שניות, כן, הכי הרבה שלי שם זה בערך 23, אבל אם לצורך העניין יש לי 20 ויצא לי 4 שניות, אז אני פשוט מחלק אותו ל-4, ואת השארית אני זורק. ואחרי שחילקת, יש לך בעצם החלטה לכל קטע, איך אתה משלב? מה זאת אומרת? חילקת לכל, את 20 שניות לנגיד 4 קטעים, העברת דרך הרזנט, קיבלת פיצ'ר, עשית סימילריטי וזה, אבל בסופו של דבר אתה מקבל החלטה אחת על כל 20 שניות. לא עשיתי סימילטרי, אני מדבר על כל החלוקה הזאת, וזה רק לשלב של האימון. אתה מדבר כרגע רק על שלב של האימון, אבל בבחינה... ברגע שאני רוצה לעשות אמבדינג אקסטרקטור, אז לא מעניין אותי, אני לוקח את הכל, מכניס... לא, בסדר, אבל בבחינה? כן. ומה אתה עושה בבחינה? אתה מדבר... בשלב הטריין? לא, בשלב של האינפירנס, בשלב הטסט, כל מה שאני צריך לעשות זה פיד פורורד. אני עושה פיד פורוורד. כן, אבל מה אתה מכניס לרשת? 200 שניות? נגיד יש לו קטע של 200 שניות. כן, אז אני אכניס 200, אני אקבל פה 128 על 1500, אני אעשה לו פולינג על כל המימד של ה-1500. הבנתי. ויצא לי אותו גודל. בגלל זה אני אומר, בגלל זה הפולינג הזה חשוב, כי אם לא היה לי את הפולינג, הייתי נשאר עם מטריצה. עם מטריצה בגדולים שונים. כן. ככה משתמשים בזה. בר, אפשר עוד שאלה רק על המימוש של הרזנט עצמו? כן. אתה עובד עם פייטורש? כן. אז לקחת את המודל שלהם או שבנית את זה הנדמייד? אני לקחתי מודל של מישהו שהשתמש בזה יותר מוכוון לספיקר קוגנישן. בעיקרון, אני לא יודע איך זה עובד בטנזורפלו, אבל המימוש הוא יחסית נוח, בגלל שכמו שראיתם, הרזנט הוא בנוי מאבני בניין, כאילו מהקטן לגדול, אז לצורך העניין הם מממשים שם בהתחלה אופיריישן, ואז יש להם מימוש קלאס של אופיריישן, קלאס של בלוק, קלאס של שכבה, ואז כאילו ככה הם מממשים את כל הרשת. כאילו, המימוש הוא די גנרי. כאילו, ראיתי, המימוש אצלי זה כמו מימוש גם בקטעי קוד אחרים, לרזנט 34. מה שהתכוונתי זה שפשוט, נגיד, סתם, בטנזורפלו, נגיד, אתה יכול פשוט לעשות אימפורט מודל, ואתה יכול אפילו שליווה אותו מאומן על הנערף, על אימג'נט, נגיד. אז השאלה אם פה... אם פה נגיד שינית את הממדים, את כל ה-64, 128 אלף. הממדים אצלי קצת שונים, כי גם לצורך העניין, סתם, אצלי נגיד אין פולינג פה, כי אני לא צריך באמת לעשות דאם סמפלינג, כאילו קצת שונה, בעיקר בהתחלה, אבל אני מאמין שגם בפייטורס שאתה יכול למצוא דברים מוכנים, כאילו. אבל זה... שוב, זה לא איזה pre-train model, כן? כן, אז עניין אותי דבר ראשון, האם זה pre-train model, ושתיים, האם עשית כזה כל מיני עידונים כדי שזה יתאים לדאטה שלך, שזה דווקא מעניין לראות. אז כן, בוצעו עידונים, אבל אני חושב ש-pre-train model בסוף אין טעם להשתמש ב-pre-train model, כי כל הרעיון זה לאמן את זה על שהוא יכיר את הפאטרנים של הדאטה הספציפי שלך. תלוי, אם אתה עושה טרנספר לרנינג, אז יכול להיות שזה כן נקודת פתיחה טובה. נגיד, יצא לי לעשות משהו כזה, אבל לא סתם, מעניין אותי השיקולים, נגיד, של הלייף טפולינג, או הגדלים. אז כן, בסוף הגדלים, נגיד, אצלי, בגלל שוב, הדאטה שלי, המימד 30, זה לא מימד של 224, אז אני פה... שוב, אני לקחתי ככה עשו את זה,
אז אני מניח שהם לא רוצו לעשות עוד דאון סמפל, גם ככה המטריצה יחסית לא כזאת גדולה. או... אני יכול להגיד שאצלי נגיד הפילטרים זה במקום 64, 128, 512, הם שינו את זה לפחות, זה מתחיל מ-16, 32, 64, 128. אבל זה, אתה יודע, זה פיינטיונינג כאילו של פרמטרים, זה... אני לא חושב שיש לזה כללי אצבע, כאילו לא שאני נתקלתי לפחות. הבנתי. אוקיי, מעניין. ואגב, בגלל שאנחנו רואים הרבה אבני בניין שמרכיבות אחד השני, אז השינויים הם נורא, הם יחסית פשוטים, כי הכל הוא כתוב בצורה מאוד גנרית. סבבה. אגב, בדאטה שלך, אתה משתמש בדאטה רק בזמן, לא בתדר? לא, הדאטה שלי הוא... תחשוב שאת הפריימים אני חותך בזמן, אבל כל פריים, התהליך הווקטוריזציה שלו, הוא בתדר. כאילו, תחשוב שלקחתי פריים, חתכתי אותו בזמן, עשיתי לו איזושהי התמרה לציר התדר, התמרת DFT ו-DCT, ואז התמרה הפוכה וזה, ובסוף ה-MFCC, שזה הפיצ'רים, זה בציר התדר, זה מקדמים של התדר. סבבה. תודה. עוד שאלות? אני לא... איפה אתה מחבר את זה כאילו בתוך המערכת עצמה? כאילו איך אתה אחר כך, לא יודע, אתה עושה את ה-PLDA נגיד? עם... בדיוק כמו ב-X וקטור. תחשבי שלקחתי קופסה את כל ה-TDNN, כל ה-X וקטור אקסטרקטור, תחשבי שהוא קופסה שחורה, ופשוט החלפתי, אני עדיין מכניס אליו frame level פיצ'רים ומומציא ממנו X וקטור, שזה בעצם האמבדינג. כן, לא, אבל עדיין כאילו בקלדי ו... טוב, אני כאילו לא אכפת לדבר איתך על זה אחר כך, סתם החיבור מעניין אותי. לא, החיבור של בין הפייתון לקלדי את שואלת, או מבחינת המערכת כאילו... של המערכת. כאילו, גם ה... אור עניין, אני מאמן את הרשת, ואז יש לי נגיד קטע טסט, אני עושה לו fit forward, מוציא ממנו פה את הווקטור אידנטיטי שלו, ואז את האידנטיטי אני מבצע עליו LDA ומכניס אותו ל-PLDA, או... אבל זה לא במימדים, זה עדיין עובד? כן, בסוף. כאילו, אתה יודעים למערכת, זו אותה מערכת שיש לנו, שרק הוספת, שינית את זה, שגם צריך לעשות שינויים. לא, תחשבי, בסוף LDA הוא מוריד מימד למימד קבוע, אז א', יש לי שליטה ב-128 האלה, כן? אבל אני אגיד, הוצאתי 256, אני יכול לעשות לו LDA עכשיו ל-150, וגם אם היה לי ב-X וקטור 512, יכולתי להוציא את זה. בסוף גם ה-128 הזה, זה לא באמת, הוא עובר ב-fully connected של 512, שזה בדיוק כמו ב-X וקטור. אוקיי, כן. ואז בסוף לזה אני עושה LDA ל-250 נגיד, או... ואז משם זה כבר בדיוק אותו דבר. זה פשוט לקחנו את ה-Embedding Extractor שהיה מורכב מה-TDNN, אפילו לא נגענו בפולינג, כאילו, רק אולי בהכנה לפולינג, אבל פשוט שלפנו אותו והכנסנו את זה. ושיחקנו קצת אחרת עם האינפוטים בכניסה. עוד שאלות? טוב, נראה לי שסיימנו. שווה, לפי דעתי, להעלות את זה ליוטיוב, בר, אם לא אכפת לך. כן, כן, אני... אנחנו נסיים. אתה יכול עכשיו לגבי הפיוז'ן? לדבר על הפיוז'ן? כן. רגע. אני מצב את שלו. טוב, בעיקרון...
אוקיי, אז כמו שחיים אמר קודם, פיוז'ן זה בעצם לקחת שתי מערכות שאמורות לעשות את אותו דבר, לקחת את התוצרים שלהם ולייצר איזושהי קומבינציה ליניארית בין התוצרים כדי לקבל תוצר אחוד, שבסוף הביצועים שלו אמורים להיות יותר טובים. העברתי את זה לפני חודשיים הדרכה של יחסית ארוכה ומעמיקה של כמעט שעה וחצי, אז אני לא יכול עכשיו לגעת בהכל פה עכשיו, אבל בעיקרון למי לחבר'ה יותר חדשים, תדעו שיש אותה ביוטיוב. אני יכול להסביר בגדול את, כאילו, בסוף מה שאני הראיתי והנוסחאות פה והמתמטיקה פה היא מאוד מוכוונת לספיק רקוגנישן. בסוף הרעיון של הפיוז'ן זה לקחת איזשהו קריטריון לכמה המערכת שלך טובה. לצורך העניין, אצלנו בספיק רקוגנישן, אנחנו מקבלים החלטה להאם שתי דוברים שייכים, שתי קטעים שייכים לאותו דובר, או שהם שייכים לדוברים שונים, לפי איזשהו קריטריון, base decision, שמורכב מפרמטרים של מה ההסתברות לטארגט או לנון-טארגט בתוך קבוצת הטרייל שלי, ושילוב גם של cost, בעצם מחיר הטעות, של אם שתי אנשים, אם שתי הקטעים שייכים לאותו דובר ואמרתי שהם לא שייכים, אל מול הטעות השנייה. ובסוף, עם קצת משחקים מתמטיים, הוציאו איזשהו קריטריון להערכה של עד כמה המערכת טובה. זאת אומרת שאני ממלא את הפרמטרים של המערכת שלי בקריטריון, מכניס את התשובות, ובעצם את המוצא של המערכת, ואז אני יכול לראות עד כמה המערכת שלי טובה או לא טובה, לפי הקריטריון הזה, והמטרה שלי היא בעצם שכמה שיותר למזער את הביטוי הזה. לצורך העניין, אני בודק את המערכת שלי על 100 קטעים, LT זה התוצאה של כל קטע שהמערכת שלי נתנה, אז אני בסוף מוציא את הקריטריון שלי לפי... רגע. לפי הביטוי הזה. והמטרה שלי הוא בעצם למזער אותו. שהביטוי הזה תלוי בתוצאות שלי, אז מה שבעצם הפיוז'ן עושה זה איזושהי בעיית אופטימיזציה. אז אני אומר, אוקיי, יש לי כמה מערכות, בואו נשלב את התוצר, נמציא פרמטרים ליניאריים לפונקציה ליניארית בין המערכות, ניקח את הקריטריון הזה עם הפרמטרים, לתוך את התוצאות עם הפרמטרים, לתוך הקריטריון, ובעצם נפתור בעיית אופטימיזציה, ונמצא את הפרמטרים, את ה-A ו-BI, ש-I זה כביכול לכל מערכת, שבעצם כמה שיותר ימזרו לי את הקריטריון, וככה בעצם כמה שיותר לשפר את הביצועים של האיחוד מערכות האלה. זה בגדול הפיוז'ן. קשה לי להסביר את זה רגע אחת, כי יש פה הרבה ביטויים והרבה דברים שאני... טוב, אבל יש רפרנס למאמר הזה? כן, כן. אני בניתי את ההדרכה הזאת על סמך... רגע, דקה. שנייה, רגע. אני את הפיוז'ן עושה בעזרת איזשהו טולקיט שנקרא בוסאריס, טולקיט של מטלאב. חלק מהיוזר גייד שלו,
אז יש פה גם על האלגוריתם על האלגוריתמים שהוא משתמש, גם על התיאוריה מאחורי כל מה שקשור לפיוז'ן וקליבריישן. זה מסמך מעולה, הוא נמצא בוויקי, ויש בו הכל. כאילו אני את המצגת בניתי על סמך המסמך הזה, יש בו את כל הנוסחות, את כל ההסברים, קריטריונים, איך אנחנו בונים את הקריטריונים, איך אנחנו מתאימים אותם למערכת שלנו, מהם הפרמטרים של הקריטריונים, ובסוף הוא גם מסביר יחסית בקצרה, לא לעומק, אבל גם באיזה אלגוריתמים הוא משתמש בשביל בסוף הבעיית אופטימיזציה הזאת. הוא מפרק גם על עוד דברים אחרים מעניינים, אבל מי שזה מעניין... אז החבר'ה של ה-Challenge Radar, תסתכלו על זה, כי זה יכול להיות... לדעתי גם רון כתב איזשהו מאמר על פיוז'ן, לא? כן. נכון, גם רון שם יש לו. איך הוא עושה? שם זה, כעיקרון זה לעשות איזשהו לוג לוס, שהוא לא קרוס אנטרופי, אלא הוא טיפה... טיפה שונה מקרוס אנטרופי, והמטרה שלו זה לעשות דייברסיטי בין מערכות. כלומר, הנחה היא שאתה עושה ממוצע בין המערכות, אבל תחת ההנחה שעשיתי ממוצע, מה צריך להיות הקוסט כדי שיהיה אי-תלות בין המערכות. אז יוצא שהקוסט כזה, הוא צריך להיות מצד אחד קרוס אנטרופי, אבל מצד שני אני רוצה להיות כמה שיותר רחוק מאחרים. אז יש איזשהו מדד כזה של... לא גלוס, ועוד זה שאני רחוק מהמערכות אחרות. יש יתרון שאני אהיה בלתי תלוי. אבל שם ההנחה היא שהמיצוע הוא מיצוע אחיד. הבנתי. אוקיי. זה פשוט ממוצע של כל המערכות. כן. גם אצל רון זה אימון ביחד. כן. זה גם צריך להיות מערכות שהן דומות, כלומר, נגיד, כן, כלומר, צריך להיות איזשהו משהו משותף כדי שזה יהיה, שזה יהיה טוב. פה היתרון של זה, שאתה מאמן כל מערכת בצורה בלתי תלויה לחלוטין, ובסוף עושה שילוב. כן. שם אתה מאמן מערכת אחת, אחר כך אתה מאמן מערכת שנייה ומערכת שלישית וכן הלאה, ואתה כל הזמן מתחשב במערכות אחרות. הבנתי. עכשיו, אם יש להם מבנה דומה, אתה יכול לעשות את זה, נגיד, בשכבה אחת ברשת. כאילו, אפשר לעשות את זה, כדי להימנע מהרבה מודלים, אתה יכול לעשות את זה גם באמצעות זה שאתה כאילו מאחד את זה לרשת אחת. גם זה אפשר. אוקיי. חיים, אתה תרצה שאת המצגת אני גם יעלה לוויקי? כן, כן, תראה. שלח מייל אחרי שאתה מעלה איפה זה. כן, אני יוריד את כל ההקלטה, נעלה הכל ואני אשלח מייל. יש שאלות, משהו? כן, האמת שיש לי שאלה על הפיוז'ן בכללי. בגלל שזה לאמן הרבה מערכות במקביל, אני פשוט תוהה איך אני מחשבת את את הטרייד-אוף של הזמן ריצה, כי אני מאמנת אותם במקביל, אז אני, כאילו זה לא טורי, אז אני תוהה איך אני מעריכה את זה מבחינת ביצועים. אז נתחיל מזה ש... בוא נגיד, אני לפחות במשימות שלי, אני פחות כאילו מתייחס לטרייד-אוף של זמן ריצה. חושבי שלצורך העניין את יכולה לאמן מערכת אחת, אחרי חודשיים ללכת בכיוון עם גישה קצת שונה, ותוציאי מערכת שונה שתצא לך עם תוצאות די אותו דבר, אפילו קצת פחות טובות, אבל תוכל לעשות ביניהם פיוז'ן ותקבלי תוצאה הרבה יותר טובה. כאילו... זהו, בתחרות של הספופים, הם ממש דורשים לעשות פיוז'ן בין כמה מערכות באחד הסעיפים, ובשום מקום לא מוגדר ש... שצריך להיות איזשהו, כאילו מה המדד להאם פיוז'ן, אם עשיתי יותר מדי מערכות, אני יכולה לעשות אינסוף מערכות, כאילו פיוז'ן ביניהם. תראי, בסוף... אין איזושהי הגדרה כזאת. בסוף הפיוז'ן,
הוא לא תהליך, גם אם תאמני 10 מערכות, זה לא שבריל טיים, גם אם הם יצטרכו לעבוד על אפליקציית ריל טיים, את לא תצטרכי לאמן אותם מחדש. בסוף, כל הרעיון של הספופינג, גם הספיקר וקוגנישן, את מאמנת אותם פעם אחת. פעם אחת וזהו, ואז הם עובדות. התהליך עצמו של הפיוז'ן הוא עניין של כמה שניות לעשות את ה... בעת אופטימיזה, פשוט טרנספורמציה ליניארית, וגם את הפיוז'ן זה משהו שאת עושה עוד לפני. אז לצורך העניין אין פה בכלל, אין פה טרייד אוף של זמן אימון ומערכות במקביל. אבל כאילו יש פה, כי זה, אני, זה אומנם לוקח לי אותו זמן, אבל אני צריכה יותר מחשבים, יותר מעבדים, וזה משהו שלא לא ראיתי איך מקמתים אותו. מסע, בסוף האימון שלך הוא חד פעמי, כאילו... האימון כן, אבל אני, הרי אני מריצה את הדאטה, אני מריצה אותו על כמה מערכות שונות, אחרי זה כבר יש לי את המערכת. סיימתי את האימון, אני מריצה את הדאטה, אז אני מריצה אותו על מערכות שונות בצורה מקבילית, אז אני משנת ביותר מחשבים, וזה לא אותו זמן. אז כאילו, יש פה איזה מידה שהוא, בשביל שהוא לא מדברים עליו, שזה הזמן עיבוד, שזה לוקח יותר זמן, כי אני, אמנם אני עושה אותם במקביל, אבל אני עושה אותם על יותר מחשבים. שוב, אני לא יודע... אני לא יודע מה המערכת שאת משתמש בה, אני יודע שאצלי גם שהרשת היא ענקית והכל בסוף שאני רוצה לעשות feed forward, זה כאילו זניח. אז אתה אומר כרגע לא להתייחס לזה, ואם בהמשך אני רואה שזה נהיה עצום, אז לשים לב לזה. שוב, מה זה עצום? גם אם זה ייקח לך, לא יודע, 3 ימים לאמן מערכת, אז בזמן שאת עובדת, כאילו, תוך 15 יום את יכולה להוציא 5 מערכות וזהו, ואת יותר לא צריכה לאמן אותם. כאילו, אם יש לך יומיים, אז כן, זה כבר בעיה. אם את בדדליין מאוד מאוד לחוץ ברמת הימים בודדים, אז כן, זה בעיה. אבל... במציאות הבעיה עם הרבה מערכות שגם צריך לתחזק אותם, זה מה שקשה. אבל בתחרות, לא ראיתי תחרות שאנשים לא עשו רק מערכת אחת, תמיד עושים כמה עושים שפיר שם. טוב, אני כל פעם אוהב להזכיר את הדוגמה הזאת, שב-SRE19 היו קבוצה של, נראה לי היפנים, שהם עשו כאילו פיוז'ן של איזה... 50. יותר, שזה 70 ומשהו מערכות כאילו, ו... כן. יצא להם תוצאה מאוד טובה, והמערכות עצמן כאילו סתם, שינו פה פרמטר, שם פרמטר. זה בדיוק הנקודה, שאני לא מצליחה להבין כמה, אז כאילו... חוכמת ההמונים. זה תנאיות לדבר הזה. לא, לא, תשמעי, שוב פעם, כרגע אל תעבדי על 20 מערכות, תעבדי על מערכת אחת, טובה, כן? אבל אם את אחר כך תשתתפי, נגיד, בתחרות של הזיהוי התחזות, אז כן, הגיוני שלפני התחרות תעשי כמה מערכות ותשלבי אותך. בינה. כרגע את תתמקדי במערכת אחת. אבל כן יש היגיון שאם אתה משתתף בתחרות, אתה יכול לעשות כמה מערכות ושלב אותם, וזה בסדר. זה גם יותן תוצאה יותר רובסטית, חוכמת ההמונים, מה שנקרא. אגב, גם מה שבר אמר קודם, כאילו נגיד עכשיו את עובדת על מערכת אחת, אבל יש לך הרבה תוצאות שונות של אותה מערכת, פה שנית פרמטר, שם שנית פרמטר. אפילו אם עובדת על מערכת אחת, במשך חודש, שעובדים על מערכת, בדרך כלל מריצים, לא יודע, את יכולה להריץ 50 סימולציות שלה, אז יש לה 50 מודלים שונים, את יכולה עליהם לעשות פיוז'ן ולראות אם זה יותר טוב מהכי טוב שלה. כאילו, זה לא בהכרח לעבוד על 50 מערכות שונות לחלוטין. גם יכול להרוג ביצועים. כאילו, כל מודל שיש, זה... לפעמים זה רק יתחול שונה ודברים כאלה. אוקיי. וגם כאילו, יכול להיות. סבבה, תודה. טוב, אחלה. תודה רבה, בר. היה ממש טוב. טוב, אני מקווה שבקרוב יהיה לנו גם תוצאות על הדובר עם הרזנט. תודה, אמן. כן. יאללה, להתראות. תודה. יאללה, ביי. ביי, ביי. ביי, תודה, בר. חיים? כן. רציתי לשאול אותך אם עדכנת את הקורס של